היי, הסרטון הבא יהיה על אינטגרל משולש. אנחנו נלמד להכיר את שיטת הפרוסות. שיטה פחות נפוצה, אבל יעילה במקרים מסוימים, גם נגיד מתי יעילה. אז בואו נראה את התרגיל. תרגיל הוא חשב את נפח החרוט הנתון על ידי קבוצת הנקודות x, y, z, כך ש-y בריבוע ו-z בריבוע קטן שווה מ-x, ו-x זז בין 0 ל-1. אוקיי, בואו נצא כאן שנייה את הצורה הזאת, נבין מה הצורה שלנו. באופן כללי, בואו עזבו את הקטן שווה. בואו נסתכל על השפה עצמה, אחרי זה נגיד מה זה אומר קטן שווה, זה פשוט יגיד עם המפנים כדי לדבר על הנפח, אבל בואו נעזוב שנייה את הקטן שווה, נדבר על השפה עצמה. ובואו נסתכל במישור XY, כן? זה X, ציר X, זה ציר Y, זה ציר Z. בואו נסתכל במישור XY, זאת אומרת ניקח Z שווה 0. נסתכל על החתך במישור XY. שz שווה 0 זה x שווה y בריבוע, אם אני מסתכל על השפה, x שווה y בריבוע זה פשוט פרבולה. אז הנה הפרבולה שלנו. אם אותו דבר אני אסתכל במישור zx, אני אקח את y שווה 0, אז x שווה z בריבוע זה פרבולה במישור zx. הנה ציירנו אותה. ואם אני לוקח כל, בוא ניקח את x שווה 1, כן? אמרת, אני אקח כל x בין 0 ל-1. אם אני לוקח x שווה 1 ומסתכל על השפה, זה y בריבוע ועוד z בריבוע שווה 1, זה מעגל. ושוב, זה כאשר x שווה 1, נגיד כאן, אז y בריבוע ועוד z בריבוע שווה 1, זה המעגל שלנו. זה מעגל סביב הראשית, אם תרצו, אם זה היה בגובה 0, זה היה במישור yz, אבל זה בגובה x שווה 1. אז אני אצייר אותו. אותו דבר, אם אני אקח x יותר קטן מ-1, עוד הפעם זה יצא מעגל, אם רציתי יותר קטן, וככל שאני יורד ב-x'ים פה, בין 0 ל-1, הרדיוסים קטנים. עכשיו, אני אלך על שיטת הפרוסות. במקרה ש-x זז בין 0 ל-1, אפשר ללכת בשיטה הרגילה, שזאת אומרת להסתכל על ההיטל, זה יהיה, בגלל ש-x ב-0 זה בדיוק הנקודת התחלה, כאילו אין לה ממש היטל במרכאות, זה רק נקודה אחת, אז זה בדיוק מגיע לשפה של הפרבולואיד הזה, אז באמת ההיטל שלי יהיה ההיטל של המעגל y בריבוע ועוד z בריבוע שווה 1, זה יהיה היטל במישור yz, ולמטה יהיה לי החלק של הפרבולואיד, ולמעלה יהיה לי את המכסה x שווה 1. אבל אם הייתי מתחיל בין x שווה נגיד חצי ל-1, אז נגיד זה פה, אז זה משהו עם היטל יותר קטן, ולמטה זה לא מתחיל בפרבולואיד, אז לא הייתי יכול, ההיטלים הולכים וקטנים פה, לא הייתי יכול להשתמש בשיטה הראשונה, הייתי חייב להשתמש בשיטת הפרוסות. אז פה אפשר בשתי השיטות, אבל אני אגיד לכם למה שיטת הפרוסות היא יעילה פה, ושוב אני אומר לכם, אם זה לא מתחיל מאפס, אלא מתחיל בנקודה יותר גדולה מאפס, אז בגלל שההיטלים הולכים וקטנים, וזה לא מתחיל מהפרבולואיד למטה, לא הייתי יכול להשתמש בשיטה הישנה והטובה שלנו שלאורך כל הפלייליסט אנחנו עושים אותה, והייתם חייבים לעשות את שיטת הפרוסות. אז מה שיטת הפרוסות נותנת לי? אני מסתכל פה, ואני אמר לכם, זה מעגלים שהולכים, שהרדיו שלהם הולך וקטן. אז בואו נשתמש בזה, כן? בואו ניקח, נריץ את... מה זה הרדיוסים הולכים וקטנים? ככל שאני מקטין את ה-X פה, הרדיוסים בהתאמה הולכים וקטנים. כן? אז מה שנעשה, ניקח את X בין 0 ל-1, זה ה-R בריבוע, הרדיוס בריבוע יהיה שווה ל-X. קח את ה-X בין 0 ל-1, ולכל X בין 0 ל-1, בפנים, נריץ מעגלים מעגלים עם רדיוסים מתאימים, ששוב, הרדיוסים שלהם הוא שורש X, כן? יהיה מעגלים, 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 פשוט כל X בין 0 ל-1, אם נחבר את כל המעגלים האלה, נקבל את הנפח פה. כן, הקטן שווה מ-X, אמרתי לכם, שווה X זה פשוט השפה של הפרבולואיד, קטן שווה זה פשוט אומרים בפנים, כדי שנדבר על נפח. אז מה שאני אעשה, אני אקח את הפרוסות האלה של המעגלים, פרוסות, פרוסות, פרוסות של מעגלים, ואני אריץ את כל המעגלים האלה, כאשר הרדיוס שלהם הוא שורש X, אני אריץ את כל ה-X בין 0 ל-1, אני אקבל את הנפח של הצורה הזאת. זה שיטת הפרוסות, פשוט לקחת פרוסות, לסכום את כל הפרוסות. אז בואו נעשה את זה, בחוץ יהיה לי את ה... אני אשנה את הרדיוס, כן? אני אריץ את ה-X בין 0 ל-1, הרדיוס הוא שוב שורש X, אני אריץ את ה-X בין 0 ל-1, ולכל X בין 0 ל-1 אני אסתכל על המעגל Y בריבוע ועוד Z בריבוע שווה X. כן? זאת אומרת, שתי גבולות אינטגרציה הפנימיים יהיו המעגלים שלי. אז אם אמרתי את זה, ככה זה נראה. לכל x בין 0 ל-1 אני מסתכל על המעגלים סביב הראשית שהרדיוס שלהם הוא שורש x.
Y בריבוע ועוד Z בריבוע של X. מעולה, ואז אם אני אסכום את כל המעגלים האלה, אני מקבל את הנפח. אחד, כי זה נפח באמת, כמובן שאפשר לעשות את זה גם מפונקציה צפיפות ולקבל מסת גוף, אין בעיה, השיטה הזאת היא, לא אכפת לי אם זה נפח או מסת גוף, עיקרון אותו עיקרון. ובוא נסתכל על החלק פה בפנים, על החלק של המעגל. בגלל שאם אני מסתכל רק על האינטגרל הכפול פה, אז בגלל שכתוב לי כאן אחד, אז אינטגרל כפול, זה בעצם שטח. שטח של מה? של מעגל סביב הראשית, שהרדיו שלו שורש X. בגלל, שטח מעגל ברדיו שורש X. כמה זה שטח מעגל? פאי 4 ריבוע. אם הרדיוס הוא שורש X, זה פשוט שורש X בריבוע, זה X. אז ישר הכל יהיה שטח מעגל, יהיה פאי X. אני יכול לכתוב פה, במקום החלק האדום, פאי X פשוט. זהו, עכשיו אני כבר באינטגרל חד-ממדי, מה אנחנו מדברים? זה פשוט מאוד. זה פאי x בריבוע חלקי 2, בין 1 ל-0, יהיה לי פאי חלקי 2, וזהו. סיימתי עם שיטת הפרוסות לחשב את הנפח. ככה פשוט. אז שיהיה לכם הרבה, הרבה בהצלחה. יאללה. חתכנו.